ביקור חולים. ביקור חולים, כמה המצווה הזו חשובה ועצומה. אבל תזכור שביקור חולים זו רק לבקר אותו. מרן כותב בשולחן ערוך בהלכות ביקור חולים, שאם אדם הלך לבקר את החולה, לא ילך לבקר אותו בתחילת היום ולא בסוף היום. למה? בלילה זה שעת הדינים. שימו לב, תמיד בלילה הכי כואב. גם כאבי שיניים, אולי מה שמו, כל היום היה בסדר, עכשיו, מה קרה? שעת הדינים, פתאום, בום, לא נותן לך לישון כל הלילה. בלילה החולי גובר, בר מינן. ביום, החולי יורד. אל תבקר אותו בתחילת היום ולא בסוף היום. למה? בתחילת היום לא תבקר אותו, למה? כי בתחילת היום הוא נראה טוב. סגר, הוא מחלים, בסדר, לא צריך להתפלל עליו. סוף היום תבוא תראו אותו עם חולי מחביא, תגיד, בואי נראה איך הוא נראה, נראה לי אפילו תפילה לא תעזור, זה הולך לבות. אומר מרן, מתי תבקר אותו? באמצע היום. זה באמצע. פרווה, לא פה ולא שם. אומר מרן, ודע, כל מי שהולך לבקר את החולה ולא מתפלל עליו שיעברי, לא יצא ידי חובת מצוות ביקור חולים. שמעתם? שכאלה באים גוזרים עליו, תהיה בריא. מה זה תהיה בריא? יש ברכה כזאת, תהיה בריא. תודה. השם ישלח לך רפואה שלמה בתוך שאר כל חולי ישראל. נקרא פרק תהילים, ועוד פרק, אתה לומד, תלמד לרפואתו, אתה מתפלל, תזכיר אותו. זה נקרא חסד. תרגיש את החבר שלך. הלו, זה חסד. זה ואהבת לרעך כמוך, זה אני והוא שיענה. חבר שלך בר מינן יושב שבעה חלילה, תנחם אותו. תדבר עליו דברים הנוגעים אל הלב, תעודד אותו. זה מצווה גדולה. זה מים קרים על נפש היפה. זה גם צריך לדעת, לפעמים אנשים באים מכבידים על החולה, בא מבקר אותו, מוציא לו את המעיים. החולה אומר, בואי נה, מתי זה ילך כבר? מה אתה משגע אותו? יאללה, זה, ביי, נלך, תן לו לנוח, בן אדם צריך את השקט שלו. שכאלה גם כן באים לנחם אבלים, מוציאים לו את המעיים. ביום, בלילה, בצהריים, מה אני אעשה? אין לי זמן אחר, בשביל זה מסכן, הוא לא צריך לישון בצהריים, בגלל שאין לך זמן אחר. מסכן, מה הוא אשם? הוא אשם שאבא שלו מת? עכשיו אתה בא נוחת לו על המוח? יש זמן, בן אדם צריך לאכול, צריך לישון, צריך לנוח, תעזוב אותו, יש שעות, תעבוד, לא, תחפף, יאללה. מה? צריכים להבין, רבותיי, טקט, טקט, זה לפני כל התורה כולה, להיות בן אדם זה טקט. תתבוננו, די, ביי, קדימה. לא צריך להוציא את המעיים. על זה אני מדבר, אחים יקרים, על זה אני מדבר. להיות בן אדם.